אני דוד קאופמן, הולך להגשים את כל החלומות שלי. אני דוד קאופמן, מוכיח לעצמי שאני יכול ומסוגל להגשים את כל החלומות שלי. הסקייט הייתה האהבה הראשונה שלי. הסטייל והתרבות האמריקאית תמיד קרצו לי מבעד למציאות הנתיבותית רוסית מרוקאית. כבר בתחילת הדרך הייתי מאלה שאמא שולחת עם סנדוויץ' סלמי לגן, בזמן שכולם בשולחנות החלביים שלהם. גן דתי, נתיבות, הייתי דואג לשקר בנימוס שהכריך לא כולל חמה טובה. כבר אז התהלכתי בין טיפות האמת שלי לבין מה שידאג לשמור עליי חברתית. תחילת שנות ה-2000 בנתיבות נראו כמו שאתם יכולים לדמיין. הבניין הגבוה ביותר הוא 3 קומות. אנשים מכל העדות, מכות, ריחות של תבשילים, ובעיקר כלום ושום דבר. שממת אלחוט. אחותי הגדולה מריה למדה בפנימיה. אחי הגדול נחום נשאר בנתיבות. אמא עבדה בשתי עבודות, כי אבא זה קונספט לא כזה חזק אצל יוצאי ברית המועצות, מסתבר. נחום גם יצא לעבוד בגיל צעיר כדי לעזור לה. אף פעם לא הייתה תחושה של חוסר. עד כיתה ד' לא באמת השתייכתי לאף קטגוריה. רוסי מסריח, גוי, אמא שלך זונה. פגשו אותי לא מעט, כמו כל ילד שגדל בפריפריה. גוי הרי ידעתי שאני לא. אחרי שאמא נתנה לי את השם המפואר יוסף דוד ישראל קאופמן. הטייטל הוא הכל. מרוקאי, אתיופי, רוסי, חרדי, חילוני. לא עבר הרבה זמן ונפלה עליי ההבנה של להיות גם סקייטר וגם רוסי בנתיבות, זו לא הנוסחה לקציצת הסרטן שנקראת חיי חברה. אביב הגיע פסח בה. כיתה ד' אני פוגש את הכדור לראשונה. חבר מהשכונה רפאל שהגיע ממשפחה דתית חרדית, הזמין אותי לשחק איתו מספר פעמים באותה חופשת פסח. רפאל היה החבר היחידי שלי באותה תקופה. כל מה שאמר אני אמרתי אחריו אמן, כהיה לחבר דתי. תוך שבועיים אני משחק לא רע. מצליח לשכנע את אמא לקנות לי את הנעליים החדשות של דוד ויה. הייתי באמת לא רע. לא בדומה לסקייט ששם פשוט ביליתי עם עצמי ימים ולילות. עם הכדורגל הכל הרגיש לי טבעי וחברתי. מפס לפס, מביתה לביתה, מצאתי את עצמי משתפר. מהר מאוד הפכתי לחשוב למשחק, אז לא מחפשים אותי יותר בהפסקה. לא ידעתי שכדורגל יציל אותי חברתית. פעם ראשונה שיש לי השתייכות, שבאה עם הגנה זמנית, מעין חסינות. אני לא יכול לשים את האצבע על הרגע שהבנתי שאהיה מקצוען. אני פשוט לא זוכר רגע שלא שיחקתי בו כדי להפוך לטוב יותר משהייתי. כל פעם מחדש גיליתי כמה אני יכול יותר ורוצה יותר. בכל גול, בכל מהלך, תמיד שמחתי שיש לי דרך ללמד לקח במגרש. בלי לדבר הרבה. אחרי כמה שנים, שהכדור הוא אח ורע, אני מבין שממכבי עירוני נתיבות אני כנראה לא אגיע למנצ'סטר. פתאום עלה לי ג'וק. מריה למדה בפנימיה בירושלים, ובפנימיה הזאת הייתה אקדמיה לכדורגל. אם אני באמת רוצה להיות מקצוען, לשם אני צריך להגיע. חוות הנוער, ירושלים. רצית לשחק באירופה? בבקשה, טעימה קטנה. הכל יפה, מתוקתק, נקי, טהור. הכי רחוק מנתיבות שהכרתי. שני עיסוקים עסקינן, כדורגל וסטלבט.
גם בכיתה, בדומה לקבוצה, הייתי קצת אייפון החדש שיצא. התחלתי להתמכר למרכז העניינים. והיום בנושא היום, דוד החדש מיטט אחת. בחדשות כמו בחדשות, גם אם אתה לא אוהב, אתה צופה. דווקא מצחיק זה. ראיתם את התלמיד החדש? הייתי חדש כלפי חוץ וגם כלפי פנים. פתאום סקרנים לשמוע מה יש לי להגיד. יש לי הזדמנות להשמיע קול. כן, גם בלי לחשוב שעה על מה להגיד. פשוט ככה. כיף, צחוקים, דחקות, משבר זהות. יום שישי קידוש. תכלס הכל כיף, אבל לא. מסתבר שלא בדיוק. יש איזה דיבור על מסיבה ואני לא בתוכניות. מבפנים אני זוהם, פגוע ומאוד מתוסכל. בחוץ הכל קר ואדיש. מה אכפת לי? ככה עניתי ששאלו אותי אם הכל טוב. אחת הבנות הסבירה לי שעם כל הכיף להיות סביבי, אני ארס וזה קשה להם. לאט לאט עולות לי סיטואציות לראש, אם זה מכות שכמעט התחלתי בשבת הראשונה. הפה והאגרסיות, העצבים במגרש. כן, למגרש בנתיבות יש חוקים משלו ולירושלים את שלה. זה כדורגל, לא בלט בלט. עכשיו מתנהל הדיאלוג הפנימי הראשון שלי. הפעם לא כמו ילד שמחפש אשמים, מצאתי את עצמי אשם. ההבנה שהסתכלו עליי כארס הפכה אותי מבפנים. התעצבנתי שמכניסים אותי לסטיגמה שהיא לא אני, או שאולי כן הייתה. העניין הוא שהארס תמיד החזיר אותי לנתיבות, איפה שלא רציתי להישאר. הארס השאיר אותי מנטלית שם, למרות הפנימיה. בעודי מנסה להתאושש מהאסון החברתי הזה, מעדדת לי יותר מכל הסיבה שבגללה עברתי לכאן. הקלאסיקו הירושלמי, המשחק הכי חשוב של השנה. עוד באימון המסכם הרגשתי את הירך, הבנתי שמשהו לא בסדר, אבל שכנעתי את עצמי שזה כלום. רגע לפני העלייה למגרש, המאמן לקח אותי הצידה, נתן לי את סרט הקפטן ושתק. הייתי חייב לעלות. המשחק התחיל בסערה, 1-0 שלנו מגול שלי, ואז בדקה החמישית אני פורץ, עובר שחקן, שולח בעיטה לפינה הרחוקה, וברגע אחד הכל מחשיך. אני על הבטון הקר לא מבין מה קרה. מנסה לקום, אבל הרגל לא שם. כאילו כבר לא שלי. באותו רגע כל מה שהכרתי התפרק. תמיד ידעתי מי אני במספרים. גולים, מהירות, דקות משחק, אפילו הספרה על הגב. הפציעה לקחה ממני הכל. אבל לאט, כמו תינוק שלומד ללכת, מצאתי את הנקודות הקטנות שמשנות אותי. עכשיו שאני והכדור נפרדנו, כמו בכל פרידה נוצר חלל ריק. נאלצתי לאמץ תחביבים חדשים. גיליתי את עולם הבמה. העליתי מופע סטנדאפ, שהפך לקלט לרגע. לקחתי חלק בכל מופע שהייתי יכול. המעטפת הזו בחווה הפכה אותי לחשוב. שוב זה קרה. עד היום אני אומר, שאם לא הפנימיה, לא הייתי מי שאני היום. הדרך הביתה לוקחת לי בערך 4 שירים. תקסק על הגב, סינגל ספיד ביד, ג'וינט ביד השנייה, אם מתמזל מזלי. הביסלי שעצרתי לקנות בקיוסק ליד הבית, משתלב עם הגריינדר וצרור המפתחות שמחובר היטב לחגורה, וסוגר את השילוש הקדוש. כולם יוצרים את המנגינה. מנגינת סוף היום. חיים לא קלים, זה משהו ידוע. למדתי לבד, המוח פגוע. כותב יצירה, חושב מחוץ לקופסה, כולם מדברים, אז יאללה טיסה. שנה שלישית ביפו. שנה שלישית שאני בין אודישן לבין חדרי הלבשה. נחזור אליך בהקדם. שנה שלישית שאני קם בבוקר, מניח תפילין, אומר תודה על הקיים, מתאמן, אוכל טוב, שמח בחלקי ומשתדל לשמח את חלקם של הסובבים אותי. ניסיתי לטעום מכל מה שהעיר מציע. משחק, דוגמנות, אפילו לחזור לשחק כדורגל בליגה ג'.
כל הרופאים אמרו לי שלא אוכל לרוץ, לקפוץ, שאם מלך ישר בלי ניתוח זה נס. אבל הסתבר שהם טעו. לא כי אני צדקתי, אלא כי האמנתי בי. כל רגע דאגתי להזכיר לעצמי שזו זכות בפני עצמה שבחרתי לעשות משהו בנידון שנקרא חיי. גם אם בסוף אתקפל ואחזור הביתה לדרום היבש והמתיישן, גם אז זה יגיע. ככה אני מקווה לפחות. מצד אחד אני כל כך רוצה שזה יצליח, מצד שני מהי הצלחה? הרי כל הקטע פה הוא טעויות. איך אני רוצה לרדוף אחרי שלמות ורגע מתאים, תמיד יהיו סיבות לא לעשות את זה. תמיד הספק יעלה, וברי שהוא מגיע. הוא מראה לך שאתה מפחד. שנים ניסיתי להבין מי אני באמת, לאן אני שייך. והאמת, לא מצאתי תשובה עדיין. דוד הרוסי המסריח, דוד הארס מנתיבות, דוד גופיה אפורה מהאוקטובר. הבנתי שכולם אני. שלא ברור לי אם אני ברמן שמשחק קצת, או שחקן שמוזג קצת. אולי אני חלטוריסט על מלא, אבל אני משתדל להיות הכי אני שיש. אחד שנוגע, תואם, חוקר, מתרגש. לא מפחד מהפחד. אין רגע שבו אתה מוכן באמת. אתה יוצא לדרך ומבין תוך כדי תנועה. אני דוד קאופמן, הולך להגשים את כל החלומות שלי. אני דוד קאופמן, מוכיח לעצמי שאני יכול ומסוגל, ומגשים את כל החלומות שלי.